שלום, ברוכים הבאים לוובינר בנושא הסתברות. אנחנו הולכים עכשיו לעבור על מספר שאלות מבחינות אמת של המרכז הארצי בנושא הסתברות. נסו להיות כמה שיותר אקטיביים לאורך הוובינר, לנסות לפתור בעצמכם, ולאחר מכן לצפות בפתרון. אז נתחיל בשאלה מספר אחת. אז בשאלה מספר אחת, צילי בוחרת באקראי מספר בין 1-12, וגילי בוחרת באקראי מספר בין 1-6. זאת אומרת, צילי זה הטווח שלה, זה המספרים שהיא יכולה לבחור, וגילי זה הטווח שלה, אלה המספרים שהיא יכולה לבחור. והשאלה, מה הסיכוי ששתיהן יבחרו באותו מספר? מה צריך לקרות כדי ששתיהן יבחרו באותו מספר? אז יש פה בעצם שני אירועים, שני דברים שצריכים לקרות. מצד אחד מה שצילי צריכה לעשות, ומצד שני מה שגילי צריכה לעשות. צילי, כדי שהן יבחרו באותו מספר, חייבת לבחור מספר שנמצא גם בטווח של גילי. כמה מספרים יש כאלה שבאמת ממלאים את התנאי? יש בסך הכל 6 מספרים כאלה, רק מה שבין 1-6. כלומר, 6 לחלק ל-12. אני מזכיר לכם את נוסחת ההסתברות. אני רושם את מספר האפשרויות הרצויות, לחלק למספר האפשרויות המצויות. אז 6 לחלק ל-12, ועכשיו, אחרי שצילי בחרה, כמה אפשרויות רצויות יש לגילי? רק אחת, מעולה. אם צילי בחרה למשל את 3, אז גילי חייבת לבחור את 3. אז אפשרות אחת, מתוך כמה, מה המצוי שלנו? 6, כי גילי יכולה לבחור בין 6 מספרים. ולאחר צמצום, 1 לחלק ל-12, תשובה מספר 3. מה אפשר ללמוד מהתרגיל הזה? אז כמובן, רצוי חלקי מצוי זה ההסתברות. כדאי לכתוב גם את מספר האירועים שיש לנו, ובקצרה לסכם את הנתונים בתרגיל. אז זאת הייתה שאלה מספר אחת. ושאלה מספר 2. במשחק מסוים משתתפים שני שחקנים. 3 התוצאות האפשריות במשחק הן ניצחון של שחקן א', ניצחון של שחקן ב', או תיקו. כלומר, אלה האפשרויות שלנו. ההסתברות שהתוצאה תהיה תיקו שווה להסתברות שהתוצאה לא תהיה תיקו. מה אפשר לקחת מהמשפט הזה? הסתברות לתיקו היא חצי, ההסתברות ללא תיקו היא גם חצי. עכשיו, מה זה אומר לא תיקו? לא תיקו זה האפשרויות של שחקן א' או שחקן ב'. כלומר, ההסתברות לזה ששחקן א' ינצח או לזה ששחקן ב' ינצח היא חצי. ואחר כך מספרים לנו, ההסתברות ששחקן א' ינצח היא חמישית. כלומר, אם אני לוקח את המשפט הזה, אז אני יכול להגיד שחמישית ועוד ההסתברות של שחקן ב' שווה בסך הכל לחצי. ועכשיו שואלים אותנו באמת, מה ההסתברות ששחקן ב' ינצח? אז מה ההסתברות ששחקן ב' ינצח? מה אני צריך לעשות? העברת אגפים. חצי פחות חמישית שווה מכנה משותף 10, פה נכפיל פי 5, פה נכפיל פי 2. 5 עשיריות פחות 2 עשיריות שווה ל-3 עשיריות. זה ההסתברות ששחקן ב' ינצח. מה אפשר לקחת מהתרגיל הזה? בעיקר את הקריאה הקשובה. כלומר, מכל משפט לקחנו משהו וניסינו להבין ולחלץ מה הוא אומר, וזה משהו שכדאי ליישם לא רק בשאלות הסתברות, אלא באופן כללי בתחום הכמותי, בשאלות מילוליות, יש כאלו בפרק.
ושאלה מספר 3. אז פה שולמית הטילה קובייה הוגנת פעמיים. כלומר, פעמיים קובייה, שש אפשרויות סך הכל, ושואלים אותנו, מה ההסתברות שהמספר שקיבלה בהטלה השנייה גדול פי 2 מן המספר שקיבלה בהטלה הראשונה? עכשיו, כמה פעמים יש פה בחירה? כמה אירועים יש בתרגיל הזה? מצוין, סך הכל שני אירועים. יש לנו את הקובייה הראשונה, ויש את הקובייה השנייה. ומכיוון שאנחנו מחשבים הסתברות כלשהי שצריכה לקרות בזכות שני האירועים, איזה פעולה אני צריך לעשות בין שני האירועים האלה? כפל, בסדר? בין השברים תהיה פעולה של כפל, כי זאת הסתברות וגם משהו צריך לקרות פה, וגם משהו צריך לקרות פה. אז אנחנו יכולים להגיד הסתברות וגם כפל. עכשיו, בקובייה הראשונה, מה האפשרויות שבעצם יש לנו? מה הרצוי לחלק למצוי? תחשבו שבקובייה השנייה היא צריכה לקבל מספר גדול פי 2. אז אפשרות כמו 4 לא תתאים, כי אז איך היא תגיע למשל למשהו גדול פי 2? לא יהיה 8 בקובייה השנייה. אז כאן יש לנו רק 1, 2 או 3. כלומר, 3 אפשרויות מתוך 6, רצוי לחלק למצוי. עכשיו, ברגע שכאן היא בחרה מספר, אז מה יש כאן? כמה אפשרויות יש לה לקובייה השנייה? אם היא בחרה 1, פה צריך לצאת 2. אם 2, פה 4. אם 3, פה 6. כלומר, משהו ספציפי. זה יהיה בעצם 3 שישיות כפול שישית. שימו לב שאלה אירועים מושפעים, בסדר? מה שקורה בקובייה הראשונה משפיע על השנייה, ולכן ההסתברות פה היא כזו. 3 שישיות כפול שישית, אנחנו מדברים אחרי צמצום על התרגיל הזה, והתוצאה היא 1 לחלק ל-12, תשובה מספר 1. מה אפשר לקחת מהתרגיל הזה? אז קודם כל המחשה, ניסיון להבין את העלילה, אם משהו גדול פי 2 בקובייה השנייה, צריך לחשוב טוב טוב מה המספרים פה, וכן, יש פה בעצם המחשה של האירועים המושפעים. האירוע הראשון, האפשרויות שבו, מושפעות מזה שפה צריך לצאת משהו גדול פי 2. האירוע השני, מושפע מזה שפה כבר עשינו איזושהי בחירה. אז תהיו קשובים לזה שבהסתברות וגם שבה עושים כפל, לפעמים האירועים מושפעים זה מזה. אז זאת הייתה שאלה מספר 3. שאלה מספר 4, שאלה מקסימה. יש למה לצפות, כי היא משלבת בעצם שני איזי זיהויים שאנחנו עובדים איתם, ולכן אפשר להגיד שהוובינר הזה הוא גם בנושא הסתברות, אבל גם בהרבה הרבה נושאים אחרים, והוא באופן כללי כולל אסטרטגיות קריאה שדיברנו עליהם ולמדנו עליהם, למדנו עליהם במהלך הקורס. אז בסק יש 10 פתקים הממוספרים מ-1 עד 10, הילד שלפה מהסק באקראי שני פתקים, בזה אחר זה, בלי להחזירם. שימו לב לבלי להחזירם, תסמנו חלקים חשובים בשאלה. בלי להחזירם, זה אומר שבבחירה השנייה, מה בעצם קרה? מספר האפשרויות ירד, מה שבמכנה יורד מ-10 ל-9. עכשיו שואלים אותנו, מה ההסתברות שמכפלת מספרי הפתקים ששלפה הילד היא אי-זוגית? אז, חוץ מהסתברות, רמזתי שיש פה עוד איזי זיהוי. מה האיזי זיהוי הנוסף? מעולה, תכונות מספרים. ומה האיזי סיווג? יפה מאוד, סוגי מספרים. בסוגי מספרים מדברים איתנו באמת על מספרים זוגיים, אי-זוגיים, עוקבים, ראשונים, כלומר אנחנו בהחלט יכולים לראות פה את האיזי סיווג הזה, וקחו בחשבון שברגע שאני רושם איזי זיהוי, איזי סיווג, כל מה שאני יודע על הנושא הזה מיד מיד מתפשט במוח ויכול בעצם לעזור לי לפתור את התרגיל. אז זה חשוב. איך אני מגיע למכפלה אי-זוגית? זה ככה משיעור תכונות מספרים, ככה יש לנו הזדמנות. אני מזכיר שבתרגילי כפל מספיק שיהיה גורם אחד במכפלה שיהיה זוגי, כדי שהמכפלה תהיה זוגית גם. ולכן אי-זוגי כפול אי-זוגי, זה מה שמייצר תוצאה אי-זוגית. האלף כמובן מסמן אי-זוגי. זה אומר ששני הפתקים, מה הם צריכים להיות? אי-זוגים, מעולה. כלומר, גם זה אי-זוגי וגם זה אי-זוגי. עכשיו, מה הרצוי לחלק למצוי בבחירה הראשונה? כמה פתקים היא יכולה לבחור שיהיו באמת אי-זוגיים? התשובה היא 5, כי זה 1, 3, 5, 7, 9. אנחנו יכולים לרשום את זה, אם קצת קשה רגע להיזכר. ובמכנה, מה המצוי? כמה אפשרויות בסך הכל יש
בפתקים באופן כללי, בלי קשר לרצונות שלה? התשובה היא ש-10. זה לגבי הבחירה הראשונה. הבחירה השנייה, מה אנחנו צריכים לשים לב? בלי להחזירם. אז נשארו לה רק 9 אפשרויות, 9 אפשרויות מצויות. זה לא קשור למה שהיא רוצה, יש 9 פתקים לבחור מתוכם. אבל היא רוצה איזוגי, אין מה לעשות איתה, היא רק רוצה איזוגי. עכשיו יש רק 4 אפשרויות רצויות, נכון? כי היא בחרה כבר איזוגי אחד. אז זה 4 לחלק ל-9. ואחרי צמצום שאנחנו עושים פה, זה הופך ל-2, זה הופך ל-5, ה-5 וה-5 מצטמצמים אחד עם השני, אנחנו מקבלים בסך הכל 2 תשיעיות, שזו תשובה מספר 3. בסדר? אז מה אנחנו יכולים לקחת מהתרגיל הזה בלי להחזירם, בלי להחזירם, בלי להחזירם? איך זה משפיע? מה זה בעצם מייצר? זה משפיע על מספר האפשרויות המצויות שיש. בסדר? אז תהיו מאוד מאוד ערים לזה, ושימו לב לשילוב היפה עם תכונות מספרים, זה יכול לקרות בבחינה, תתעדו את ה-Easy זיהוי, Easy סיווג, תהיו קשובים לזה. בסדר? זאת הייתה שאלה מספר 4. ושאלה מספר 5. שאלה מספר 5, חנה בחרה באקראי מספר שלם בין 1 ל-10, כולל, ומיכל בחרה באקראי מספר שלם בין 1 ל-10, כולל, עד עכשיו שגרתי מוכר. בואו נסתכל על השאלה, מה הסיכוי? אנחנו רואים שזה איזי זיהוי, הסתברות, דרך המילה הזאת, סיכוי. מה הסיכוי שהמספר שבחרה מיכל גדול לפחות ב-7 מהמספר שבחרה חנה? אז בואו ננסה לתת דוגמאות, להמחיש קצת, לתת דוגמאות לזוגות שיתאימו. למשל, לא יכול להיות, אני ארשום רגע בסוגריים, מיכל, בואו נרשום מיכל, חנה, כן. עכשיו, מה לא יכול להיות? לא יכול להיות שחנה, שכתובה בצד הזה, תבחר בעצם מספר כמו 4, כי אז מיכל לא יכולה לבחור 11-12, המספרים שלה הם רק עד 10. אז מה יכול לקרות? נסתכל למשל על מספר כמו 1. יש לנו את 1, ו-8. 1 ו-9. 1 ו-10. כבר איתרנו 3 אפשרויות. מה עוד חנה יכולה לבחור? היא יכולה לבחור גם 2. 2 ואז מה מיכל תבחר? היא תוכל לבחור 9. או 2 ו-10. יש עוד מספרים שחנה יכולה לבחור? 3. 3 ואז מיכל תבחר 10. אנחנו רואים שיש 6 אפשרויות שהן טובות. שבאמת מיכל תבחר מספר שהוא גדול לפחות ב-7. אבל כמה זוגות יש לי בסך הכל? אני רואה שיש 6 זוגות רצויים. אני מזכיר לכם כל הזמן את המשחק בין רצוי למצוי. יש פה 6 זוגות רצויים. כמה זוגות יש בסך הכל? זוגות של חנה ומיכל. אם מיכל בוחרת 1, אם חנה בוחרת 1, אז כמה מספרים מיכל יכולה לבחור? 10. זאת אומרת 10 אפשרויות לזה שחנה בוחרת 1. אם חנה בוחרת 2, אז גם מיכל יכולה לבחור 10 מספרים, עוד 10 זוגות. כלומר, יש לי 10 זוגות אל מול כל מספר שחנה בוחרת. כלומר, זה 6 לחלק ל-100. זוגות רצויים, אלה הזוגות הרצויים, לחלק לזוגות המצויים. למשל, זוג מצוי שהוא לא רצוי, שהוא לא מתאים, זה 1-1. זאת אומרת שחנה תבחר 1 ומיכל תבחר 1. זה אפשרי, אבל זה לא מה שאנחנו רוצים פה בתרגיל הזה. אז 6 לחלק ל-100 אחרי צמצום, 3 לחלק ל-50, תשובה מספר 3. מה אפשר לקחת מהתרגיל הזה? בעיקר המחשה. בשאלות שיש בהן סיפור מעניין, חשוב ממש ממש להוריד לדף. וזה נכון לא רק בשאלות האלה, אלא באופן כללי, לא רק בשאלות הסתברות. כמה שיותר להדגים, להמחיש, לעשות את הפירוט הזה, לא להשאיר את זה בראש, כי אחרת המידע פשוט ילך לאיבוד. בסדר? אז זאת שאלה מספר 5. ושאלה מספר 6, שאלה נחמדה, אבל היא דורשת בהחלט תשומת לב, אז בואו נראה איך אנחנו מתמודדים איתה. אז בסק, יש 4 כדורים צהובים ו6 כדורים כחולים. מי רוצים מהסק 2 כדורים צהובים? אני רואה את המילה 2, לא אפשר רשום במילים, 2. רוצים מהסק 2 כדורים צהובים. עכשיו, כמה כדורים צהובים יש? אז יש 2 צהובים ו6 כחולים. אחלה. מה הסיכוי כעת להוציא מהסק באקראי כדור צהוב? אז רצוי לחלק למצוי,
זה יהיה 2 לחלק ל-8, זה רבע, תשובה מספר 4. בסדר? מה אפשר לקחת מהתרגיל הזה? בעיקר, בעיקר ריכוז. זה לא תרגיל שהוא מאוד מורכב, הוא די טכני. אם אתם רואים מילה שמציינת מספר, תכתבו את המספר. כן לקחת מהנתונים מה שאפשר, אבל בגדול, שאלה של ריכוז. זאת הייתה שאלה מספר 6. בואו נסתכל ביחד על שאלה מספר 7. אז בתוך סק נמצאות שתי כרטיסיות זהות זו לזו בגודלן. אלה הכרטיסיות. באחת הכרטיסיות 4 משבצות הממוספרות מ-1 עד 4, ובאחרת 6 משבצות הממוספרות מ-1 עד 6. ראו סרטוט? ראינו. רמי שלף באקראי את אחת הכרטיסיות מהסק, ובחר באקראי באחת המשבצות שבכרטיסייה. כלומר, היו פה שני שלבים. שני שלבים, גם זה וגם זה, הסתברות וגם. מה הסיכוי שמספרה של המשבצת שבחר רמי הוא 4? שימו לב, איזה הסתברות יש לנו כאן? הוא יכול לבחור 4 גם דרך המשבצת הזאת, בעלת ששת הפריטים, והוא יכול לבחור גם דרך המשבצת הזאת. אם יש לי שני מסלולים נפרדים, שתי דרכים נפרדות להגיע למה שאני רוצה, לרצוי בעצם, אז איזה הסתברות זה? הסתברות ואו. מצוין. וכשיש לנו את ההסתברות הזאת, אנחנו בעצם מחברים את השברים, אנחנו מחברים את ההסתברויות. בואו נראה בדיוק בדיוק איך אנחנו עושים את זה. אז קודם כל נסתכל כאן על המשבצת הזאת. לא על המשבצת, על הכרטיסייה הזאת. מה הסיכוי לבחור בכרטיסייה הזאת? חצי, נכון. מה הסיכוי לבחור בספרה 4? רצוי זה 1. זה מצוי, יש פה בסך הכל 6 אפשרויות, אז זה יהיה 6. חצי כפול שישית. עכשיו, שימו לב שפה זה היה וגם, זה היה כפל, כי בחרתי קודם כרטיסייה, ואחר כך ספציפית משבצת. עכשיו נסתכל פה, מה הסיכוי לכרטיסייה הזאת? חצי. מה הסיכוי ל-4? רבע. מה אני עושה בין זה לבין זה? מחבר, כי אני מגיע ל-4 או דרך זה, או דרך זה, ולכן צריך לעשות חיבור הסתברויות. בואו נפתח את זה קצת, את החישוב המתמטי. אז יש לנו 1 לחלק ל-12 ועוד שמינית. נעשה פה מכנה משותף של 24, פה נכפיל פי 2, פה נכפיל פי 3. אנחנו מקבלים 2 לחלק ל-24 ועוד 3 לחלק ל-24. 5 לחלק ל-24, תשובה מספר 1. שימו לב מה אפשר ללמוד מהתרגיל הזה, משהו חשוב מאוד. ההבדל בין הסתברות וגם לבין הסתברות או. וגם אני עושה כפל. קודם כל צריך בעצם לבחור כרטיסייה ואז לבחור משבצת ספציפית. או אני מחבר, כי אפשר להגיע ל-4 גם דרך זה שאני בוחר את המשבצת הזאת, את הכרטיסייה הזאת, ואז את המשבצת הזאת, או שאני בוחר את הכרטיסייה הזאת, ואז את המשבצת הזאת. בסדר? מובן? מעולה. בואו נעבור לשאלה מספר 8. שאלה מספר 8, בסרטוט שלפניכם ריבוע המחולק ל-9 משבצות, אנחנו יכולים לראות, כאן יש 9 משבצות, ארנבת קופצת מן המשבצת האמצעית לאחת המשבצות האחרות. הסיכוי שהארנבת תקפוץ לכל אחת מהמשבצות שעליה מספר זוגי, 2, 4, 6 או 8, היא יכולה לקפוץ אליהם, גדול פי 2 מהסיכוי שהיא תקפוץ לכל אחת מהמשבצות שעליה מספר אי זוגי, 1, 3, 5 או 7. אוקיי, יפה. אנחנו צריכים לקחת את המשפט הזה, שהוא משפט מורכב, זה לב התרגיל, ואיתו בעצם לעבוד. עכשיו, אם יש לי את הנתון הזה, פי 2, זה בעצם יחס, נכון? מבחינת האיזי זיהוי שאנחנו רואים פה, חוץ מהסתברות. ברגע שגדול, שכתוב בעצם פי 2, פי 3, פי 4, כל דבר כזה, אנחנו נסמן את זה עם X. אז הסיכוי לקפוץ למספר זוגי, פה זה יהיה 2X. מה הסיכוי לקפוץ למספר אי-זוגי? זה האפשרות המצומצמת יותר, זה יהיה X.
מה הסיכוי לקפוץ באופן כללי? בהנחה שהיא קופצת בעצם, לאחת המשבצות, 2x ועוד x, 3x, שלה מה זה שווה, אם היא חייבת לקפוץ למקום כלשהו, זה שווה ל-1. עכשיו, כדי למצוא את x, אני יכול בעצם לחלק ב-3, ואני מבין ש-x שווה ל-3. כלומר, הסיכוי לקפוץ למספר אי זוגי זה x שווה שליש. ולמספר זוגי זה 2x, כלומר 2/3. בסדר? עכשיו שואלים אותי מה הסיכוי שהארנבת תקפוץ למשבצת שמספרה 1. איזה הסתברות אני צריך להפעיל פה? אם היא צריכה בעצם קודם כל לבחור האם לקפוץ לאי זוגי או לזוגי, ואחר כך ואז לאחת. בגלל שזה רצף אירועים, זה לא שני אירועים מקבילים, אלא זה רצף של אירועים, קודם היא בוחרת אי זוגי, ואז היא בוחרת את אחד, זה יהיה הסתברות וגם, זה יהיה כפל. אז אי זוגי, הבחירה באי זוגי, בסך הכל ראינו שההסתברות היא שליש. ספציפית, הספרה אחת, ההסתברות לספרה אחת, מה היא תהיה בהכרח? הרצוי זה אחד, היא רוצה לנחות על הספרה הזאת. המצוי, אם היא כבר בחרה אי זוגי, יש לה 4 אפשרויות. 1, 2, 3, 4. אז בסך הכל 1 לחלק ל-4. אני מכפיל, 1 לחלק ל-12. תשובה מספר 1. אז מה אפשר לקחת מהתרגיל הזה? ספציפית פה, יצא לנו לחזור קצת על הנושא של יחס. כשכתוב שמשהו גדול פי משהו ממספר אחר, אנחנו מתעדים את זה בעזרת איקסים. וזה משהו שעשינו פה, שימו לב שעצרנו בפסיקים ובנקודות, ולקחנו מפה את הנתונים שצריך. זאת הייתה שאלה מספר 8. שאלה מספר 9. אז אופר וגלית בוחרים באקראי, כל אחד בנפרד, מספר מן המספרים 1 ו-2. זאת אומרת, גם אופר בוחר 1 או 2, וגם גלית בוחרת 1 או 2. מה ההסתברות שהיחס, המספר שבחר אופר, לחלק ל-המספר שבחרה גלית, יהיה מספר שלם? ויש לנו פה את האפשרויות השונות. עכשיו שימו לב, זאת לא הסתברות, זה רק היחס בין המספרים שהם בחרו בעצם. אז עכשיו מה שנעשה, אנחנו נתאר את כל האפשרויות שיכולות בעצם להיות. המספרים שבחר אופר הם 1 ו-2, וגם המספר שבחרה גלית או 1 או 2, ואלה יכולות להיות האפשרויות לבחירות שלהם. יש לנו בעצם זוג שכל אחד מהם עושה בחירה. יכול להיות שאופר בחר 1 וגלית בחרה 1, זה מספר שלם, זה יופי. יכול להיות שאופר בחר 1 וגלית בחרה 2, זה מספר לא שלם, זה נמחק. יכול להיות שאופר בחר 2 וגלית בחרה 1, זה שלם, זה מצוין. יכול להיות שאופר בחר 2 וגם גלית בחרה 2, זה עומד בתנאים, זה מספר שלם, מצוין. סך הכל 4 זוגות. מבין הזוגות, כמה רצויות, כמה אנחנו רוצים, מתי זה יוצא מספר שלם? 3. מתוך כמה אפשרויות לזוגות באופן כללי? 4. התשובה תהיה תשובה מספר 4, 3/4. מה אפשר לקחת מהתרגיל? אז שוב, המחשה, ברגע שיש סיפור בהסתברות שדורש הדגמה מסוימת, אנחנו חייבים לעשות את ההמחשה הזאת כדי להבין את המידע הזאת. את המידע הזה, קריאה זריזה לא תספיק לנו בעצם. בסדר? זה דבר שהוא ממש קריטי. ושימו לב שיש לנו פה בעצם, כמו בשאלה קודמת שראינו, בעצם זוג שבוחר. אז אנחנו צריכים להסתכל ביחד מתי הזוג שנוצר הוא זוג רצוי, ומתי הזוג שנוצר הוא זוג מצוי, זה יכול לצאת, אבל לא רצוי, כי זה לא מספר שלם. בסדר? תעבדו עם הנוסחאות האלה. זאת הייתה שאלה מספר 9. ושאלה מספר 10 לסיום. טוב, אז בקד יש סוכריות ירוקות וסגולות בלבד. מספר הסוכריות הירוקות גדול פי 2 ממספר הסוכריות הסגולות. זאת אומרת שפה יש 2x סוכריות ירוקות ופה יש x סוכריות סגולות. מה זה אומר על היחס בין ההסתברויות? ההסתברויות מושפעות מהכמויות. זאת אומרת שההסתברות לירוק גדולה פי 2 מההסתברות לסגול. נכון? כי יש יותר ירוק בסך הכל. אז מה זה אומר? אם באופן כללי הסיכוי לבחור סוכריה
זה אחד. הסיכוי לבחור ירוק זה 2x, כי יש פי 2 יותר ירוקות, והסיכוי לבחור סגול זה x. אנחנו מבינים, זה ממש כמו תרגיל קודם שעשינו, שהסיכוי לבחור סוכריה באופן כללי זה 2x ועוד x, זה שווה ל-3x, אז כמה x יהיה שווה? x יהיה שווה לשליש, מצוין. אז הסיכוי לבחור סגול זה x, כלומר שליש, והסיכוי לבחור ירוק זה 2x, כלומר שני שליש. ושואלים אותנו, מה ההפרש בין ההסתברות להוציא מהקד באקראי סוכריה ירוקה, אני יודע, שני שליש, לבין ההסתברות להוציא מהקד באקראי סוכריה סגולה, אני יודע, גם אתם יודעים, שליש. מה ההפרש? שני שליש פחות שליש שווה לשליש, תשובה מספר 3. מה אנחנו יכולים לקחת מהתרגיל? אז שוב, בעצם, את הנושא של יחס. אם בעצם יש לי פריטים, ולמשל, מספר הסוכריות הירוקות הוא פי 2 יותר גדול ממספר הסוכריות הסגולות, יש קשר ישר בין בעצם היחס שבין הפריטים לבין היחס של ההסתברויות לבחור בהם. בגלל שיש פי 2 יותר סוכריות בצבע ירוק, אז הסיכוי לבחור בהם גדול גם פי 2. בסדר? זה מה שאפשר לקחת מהתרגיל, והתשובה פה היא תשובה מספר 3. והיה לנו פה וובינר שבעצם לימד אותנו כמה דברים. אז קודם כל, בהסתברות, ממש בהתאם לאיזי סיווגים ולאיזי ווי שלמדתם בשיעור, אז יש לנו הסתברות וגם, שזה כפל בין ההסתברויות שמופיעות בתרגיל, כי זה אירוע שקורה, ואז אירוע נוסף, ואז אירוע נוסף, וצריך להתחשב ברצף של האירועים ולהכפיל. לעומת זאת, כשיש לי דרכים שונות להגיע למטרה, אני אחבר, אני אשתמש בחיבור הסתברויות. עוד ראינו באופן כללי, עוד איזי זיהויים כמו יחס, כמו תכונות מספרים, שזה תמיד נפלא, וגם ראינו כמה חשוב לקרוא נכון. השאלות של ההסתברות הן שאלות מילוליות מאוד. אנחנו עוצרים בפסיקים ובנקודות, אנחנו ממחישים, אנחנו לומדים ולוקחים מה שאפשר ללמוד ולקחת, וככה בעצם, בסופו של דבר, מסמנים את העיגול הנכון. שיהיה לכם בהצלחה!